בוא ברני, תיכנס, הנה זה פה. כנס, כנס, אל תתבייש. סבתא? מה העניינים, סבתא? זה הפיליפיני שהבאתי לך. قلت لي دابا تجيبوا لي من الهدوء على هذا هدوء. נו, ברצינות, סבתא, את באמת מאמינה שיש פיליפיני מהודו? وين تخمي رأيت؟ فريحة صارت عندها من الهدوء. אז הוא הודי, הוא לא פיליפיני. كاين من الهدوء. אז זה פיליפיני. לא סבתא. מאיפה? פיליפינים. פיליפיני? מה כל? ודغيا زاب الباليزة ديالو. נו, מה, הוא צריך לישון פה, מה יש לך, סבתא? לילה, هاد الليلة غادي يبات هنا. ברור, זהו, קיבלנו אישור. מה, את יודעת מה עשיתי בשביל זה? فين يبات؟ אל תדאגי, בחדר הכי רחוק ממך, למה סבא יהרוג אותו. وداك الشي تقول له علي دابا راه حيد الباليزة تاسين براسك. מה אתה עושה? ما كوري مدخل. اسمي برني. بيني أنا زهرة بيني حامل. לא בני, ברני. بيني داك الشي. נו, טוב, יאללה, לא חשוב. بيني اسخر. ברני, ברני. بيني هنالك تستوعب. מה אתה עושה, סבתא? خليني نقلبه. איזה פדחה הייתה, סבתא, הוא מבין. ما تيفهم شوية. אה, קטן. בסדר, בגובה של שווה שלך. איזה חשוב, סבתא, הוא לא, מבין. חמוד, קטן, גלס. תודה סבתא. ואכל בסור, תתאכל שחוויזה. נתנו יתל. זה הוא צריך להכין לך לאכול, מה? רגע, מה אתה יודע לעשות ביני? אני יודע הכל סבתא. הכל, מה זה הכל? אתה יודע לרקוד. כן? ואיתך, נו, מה עוד? לבשל. לבשל? מה אתה מבשל? אז תצור. תרנגולת. תרנגולת? יופי, ברז דיאלו או לא בלרז? אתה מבשל? בלי ראש. בלי ראש? כן. יופי, מצוין, לי. לי כהלת, שלא יתחלה תרנגולית. מה לעשות, סבתא, זה התרבות שלהם, מה, תלמדי אותו. חטאתי עוויתי, עמרי מה נעודה. אני רוצה להגיד לך, מבשל אתה רק קשה. מה זה כסר סבתא? או, לא זורה, מה זה קסר קיילי? מה זה קסר? ראיתי? קסר. אסור תחלק לחליב ולחם. תחלק, כיפה שתקולו תחלק. אסור לערבב בשר אסור וחלב. לערבב, בשר וחלב אסור. לא ביחד, ברני. לא ביחד, אסור בבית, הבנת? בסדר. אסור, או דק לחילוב, אסור יתחליל דר חילוב. כיפה שתקולו חילוב. חזיר. חזיר, אסור הדק חזיר יתחליל דר. אתה יודע מה זה חזיר, ברני? חזיר. כן, אני יודע. هذاك اللي تعمل العصور يدخل وهذاك غير الحوت دقيم عفوت بصل سلابارا هذاك בסדר, סבתא. والكيفيستا نعملو الصورة خيرت ما فيتهم ولا يدخل لي هو يدخل لي الكوزينة هارتين يا قلت لك تيتسمدو الدار تيتسمدو الكوزينة סבתא, מה שתלמדי אותו הוא ידע. أو كله يديع ما زي كاسير בסדר, נו, מה, כי הוא היה אצל מישהו לא יהודי לפני זה, עכשיו הוא בא ליהודי, הוא ילמד. אתה תלמד. אחלה. דאבה יג'י סבא שלך, הוא לא מדבר עברית, מה אתה תדרס עברית? קקה רבסה, קקה. קקה. יופי. ולערבי הוא מדבר? ערבית אתה מבין? לא. לא מבין ערבית. אז נעמל מעם. נו, סבתא, אז מה, הוא ילמד אותך את התרבות שלו, ואת תלמדי אותו את התרבות שלך. אבל שילמד אותי. את יודעת, משחקים, שירים, דיאלהום, ואת תלמדי את מה שתלמדי אותו, מה שאת אוהבת. מה יש להם אם שאני אלמד אותם? אולי, ברני, יש לך איזה שיר ללמד אותה בפיליפינית? כן? נו. שיר קטן. נו, נראה אותך, תעשה, נראה. את רוצה לשמוע סבתא? כן, יאללה. Bahay kubo kahit munti. אני עכשיו. כן, כן. ביי קובו, kahit מונטי. כן, יופי, סבתא. יפה, כן, תמשיך. ואיזי סבא שלך לבני לו. נו, תמשיך. Ang alaman doon אהלן דורון. ay sabi-sabi. סבי, יאללה. Tulong, sikumas sa talong. סיטלום, תעשי. מההתחלה. ביי קובו, טררם מונטי. Kahit munti, ang alaman doon. אלמן דורון. איזה חמוד
חמוד. אמרתי לך, סבתא, תאהבי אותו, יאללה, ממי, אני חייב ללכת, סבתא. למי? אני הולך, מה? תסתכל. לא, יש לי לימודים, אני לא, מה פתאום, בוא תסתכל. לא. תשב תאכל איתו. ברני, צריך להכניס אותה למקלחת, בסדר? את מי? אותך? רק כמו קובו. אני מתקלחת לבד. דמי יבוא סבא שלך אם הוא לא שם. בסדר, סבתא, תתרגלי אליו. יאללה. להתראות, סבתא. בסדר. ביי, ברני, בסדר. להתראות. בסדר. תשמור לי על סבתא שלי, בסדר, ברני? ביי, להתראות. להתראות. תודה, סבתא, ביי. תבוא תאכל בערב. אני אבוא, ביי. ביי. ביי.